אנחנו לעניין הבא. טוב, עכשיו שני הצעירים שיושבים כאן לצידי... נראים סתם חבר'ה צעירים. כן, אבל מדובר בגאונים... טייקונים. סוג של טייקונים, כן. סרוליק חנוך ודן ליברמן בגיל 22, הם החליטו שיכול להיות תעזרו לי אתם. חיפשתם מקום להשקעה, אבל מינורית. התחלתם לתל אביב, הייתם יקר, עברתם ליפו יקר, ואז הגעתם לבאר שבע. בואו נקצר. בדיוק, כן. הגענו לבאר שבע, זה שלא היה לנו באמת את התנאים לקנות דירה להשקעה במרכז, היינו באמת שני חבר'ה צעירים, שהיה לנו הון עצמי יחסית מאוד מאוד נמוך. כמה היה לכם? אפשר לשאול? כן, היה לנו סדר גודל של ביחד, אני מדבר על 20,000 שקל. אוקיי, שזה היה גם פקדונות... 20,000 שקל, זה מה שהיה לכם. כן, היה לנו גם פקדונות מהצבא, שהצלחנו לגייס. איך קונים דירה גם בבאר שבע ב-20,000 שקל? אז אני אגיד לך, אז בזמנו, לפני 8 ויותר שנים, אז באמת המחירים היו סדר גודל של 130, אז המחירים היו 130,000 שקל. לדירה? לדירה. של כמה? 3 חדרים? 3 חדרים, 76 מטר. ואז בזמנו, זה היה לפני משבר הסאב פריים, אז זה היה את העניין של המשכנתאות של 90% מימון. מה שזה אומר שהיינו צריכים להביא 10% מהבית, שזה סדר גודל של 13-14 אלף שקל. כמובן שהיה גם שיפוץ קטן לעשות, אז זה בערך היה מגיע ל-20-25, ובאמת אחרי זה כמובן התחלנו להבין קודם כל את העניין של המרחק, ואת העניין שבאמת אנשים רוצים להשקיע בעיר, אנשים מהמרכז שאין להם את הידע ואת הביטחון, שזה מה שהיום אנחנו נותנים להם. אוקיי, אז זה התחיל בדירה אחת, ובאותו הון קטן הצלחתם? מכרתם אותה או הזכרתם אותה? הלכנו, שיפצנו אותה ובאמת הכנסנו אותה להשכרה, התחלנו שמה, שהשכרה כיסתה, תסביר, השכרה כיסתה את המשכנתה? זה הסיפור? כן, המטרה הייתה שהשכירות תכסה את המשכנתה, ואם היא תצליח להשאיר אפילו כסף מעבר לזה, אז בכלל יהיה מצוין. סיבה שהדירות היו זולות והשכירויות היו יותר נמוכות משמיים, עדיין זה השאיר כסף מעבר למשכנתה. עכשיו תסבירו לי איך מהפטנט המקסים הזה, הצלחתם להגיע ל-450 דירות היום שיש לכם? האמת שזה התחיל, אחרי שעשינו את זה בהתחלה לא חשבנו, תכננו לעשות מזה עסק. בהתחלה זה התחיל למשהו שרצינו לעשות לעצמנו, תכנון היה לקנות, לשפץ, להשכיר ולמכור. ואחרי שהזכרנו, אז אתה אומר, אוקיי, כבר הדירה מוזכרת, אולי נשאיר אותה קצת, אולי נראה מה קורה. ובאמת התחלנו לקבל פניות מאנשים שבהתחלה דווקא צחקו עלינו ואמרו, מה אתם עושים? אתם משוגעים, אתם תפסידו את כל הכסף. מדבר על אנשים שהם משפחה וחברים, לא אנשים רחוקים. ואחרי שסיימנו, זה באמת יצאה עסקה מאוד טובה, התשואה הייתה גבוהה. ופתאום אותם אנשים התחילו להגיד, תשמעו, אולי אנחנו נעשה אותו דבר, אולי תעזרו לנו. אז השקעתם בשבילם בעצם? זה הפך להיות חברת ניהול, נכון? קודם כל השקענו בשביל הלקוח, זה התחיל מבן משפחה, שרצה ואמר לנו, תשמעו, ראיתי מה עשיתם, מעניין אותי. תעשו לי גם. תעשו לי גם. אמרנו, בוא נעשה לך גם, כמובן שלא לקחנו לו תשלום, אמרנו, נריץ על זה טסט, נראה באמת, אתה יודע, התחלנו ככה להיכנס יותר חזק לשוק של באר שבע, התחלנו לנסוע בתדירות יותר גבוהה, היינו גם עובדים בעבודות במרכז, אז היינו צריכים לשלב את זה בין לבין כמובן, והתחלנו לעשות לו, באמת עברנו את כל התהליך שעברנו איתנו. עכשיו אני רוצה כמה דברים טכניים. ראשית, יש לכם היום כאמור כ-400 דירות. 450, הדירה שאתה 120,000 שקל היום, אז כמה היא שווה היום? היום סדר גודל של 550. זה רווח קטן. אוקיי, עכשיו, אתם בעצם גם מנהלים שכירות, מה שקורה בארצות הברית, זה מה שאתם עושים. אתם מנהלים שכירות עבור אנשים, זאת אומרת, חוזה אחיד, לכולם אותו דבר, החלום האמריקאי בעצם, קורה בבאר שבע, נכון? כן, היתרון קודם כל שאנחנו עושים, אנחנו גם מאוד מאוד הוגנים כלפי הסוחרים שלנו, שאנחנו אומרים את זה גם לכולם, גם בפגישות שאנחנו עושים עם לקוחות משקיעים שלנו, אנחנו אומרים שאנחנו תמיד הוגנים לשני הצדדים. מה שאנחנו עושים היום בבאר שבע, שאנחנו מחזיקים מעל 450 דירות, קודם כל יש לנו את העניין של הניהול, שאנחנו נותנים את המענה לכל הסוחרים ואת הפתרון המיידי. יש בעיה בבניין, מתקשרים אליכם, לא לבעל הבית. בדירה הספציפית אפילו, לא רק בבניין. בדירה הספציפית יש בעיה, מתקשרים אלינו, אנחנו נותנים את הפתרון ואת המענה המהיר ביותר והמקצועי, שזה מאוד מאוד חשוב. והחוזה הוא אחיד, נכון? החוזה הוא אחיד בכל הדירות שלנו, גם אנחנו מאוד מאוד משתדלים לא לעלות השכר דירה כמה שאפשר, אנחנו מאוד מאוד משתדלים להיות הוגנים גם לבעלי הדירות וגם לדיירים, השכירות היא גם ככה יחסית נמוכה בבאר שבע. בקיצור, אתם עושים בדיוק מה שקורה בניו יורק. עכשיו אני רוצה, רואים אותנו אנשים, אני גם רוצה גם, כמו שהוא הדוד שלו. היום כבר זה בלתי אפשרי. היום זה אפשרי להתחיל את המסע הזה מדירה אחת, לא אולי בשדרות, אולי בקריית שמונה, זה אפשרי? קודם כל זה מאוד אפשרי, אנחנו עדיין עושים את זה, אנשים משקיעים ומשקיעים המון. יש הרבה אנשים שאין להם את האפשרות גם לקנות דירה. ברגע שאין לך אפשרות לקנות דירה והכסף שלך עומד בבנק ובעצם לא מייצר כלום... אז מה אתם מייצאים? אז מה שאנחנו עושים זה אותו דבר, פשוט הסכומים הם יותר גבוהים. היום עדיין מישהו שזה דירה ראשונה שלו יכול לקבל 70% מימון. זאת אומרת שאם יש לו הון עצמי
של בערך 150-200 אלף שקל, גם היום הוא יכול לקנות דירה בבאר שבע. אם זה דירה שנייה, הוא יכול לקבל 50% מימון, הוא צריך להביא קצת יותר. אתה מבין מה אמרת עכשיו? בתקופתך היה לך 20,000 שקל. ואתה אומר לפני 8 שנים, לא לפני 50 שנה. האינפלציה לא הייתה לו בכלל. עכשיו צריך הון עצמי של 150,000 שקל, וזה כל ההבדל אולי. שזה כי לרוב האנשים אין. יש הבדל, אין ספק שההבדל הוא קיים בין מה שהיה לפני 8 ו10 שנים אחורה, לעומת מה שהיום. אבל עדיין, בוא נגיד שזה סכום הרבה יותר ריאלי למישהו לגייס אותו, מאשר 500,000 או 800,000 בשביל נכס במרכז. אתם אנשים עשירים? התקשרתם? אתם אנשים עשירים היום? לא, לא עשירים. למה? חבל, אני רוצה טייקונים בני 30 כאלה. לא, יש לכם 450 דירות, חלק בבעלותכם, חלק לא. אתם לא אנשים עשירים? תשמע, אני חושב שאנחנו עובדים קשה, אנחנו לא מתביישים בזה, אנחנו מרוויחים טוב, הכל בסדר. הם גם לא חזירים, השכירות הוגנת. ואנחנו גובים שכר טרחה הוגן, ואנחנו הדיירים, אנחנו הוגנים גם כלפי בעלי הדירות, גם לדיירים. אני חושב שאתה יודע, זה לא, אני יכול להגיד... טוב, תשארו פה אחרי השיעור. רגע, שנייה, איך קוראים לכם? בטח יפנו עכשיו רבים שירצו לדבר. החברה נקראת SDB. SDB? SDB. מה IDB? רק SDB. סרוליק. מקווה שלא, מקווה שלא. סרוליק מה? סרוליק דן? סרוליק דן באר שבע, ככה זה התחיל. שיהיה בהצלחה נוספת. תודה רבה. תודה. טוב, הדבר מה שאנחנו נדבר עליו